שום דבר לא יכין אתכם נפשית לאיך הציפור הזאת נשמעת, כי זה פשוט יבוא לכם בסיוטים. תכירו את המנעלן, בין היצורים הקריפים ביותר בטבע שנמצא בביצות של מזרח אפריקה. עכשיו, לא רק שהוא יכול להגיע לגובה של יותר ממטר 40, הנקישות שהוא עושים במקור שלו נשמעות כמו יריות. עכשיו, אני מבטיח לכם שלא משנה כמה תנסו לדמיין בראש, אתם עדיין תהיו מופתעים. דמיינו שאתם הולכים ביער, בחושך, ושומעים את הדבר הבא. זה נשמע כאילו מישהו הדביק סאונד בעריכה, פחד אלוהים, והן גם ידועות בזכות טכניקת הצייד שלהם, בה הן עומדות ללא תזוזה במשך שעות, תוך כדי שהציפור מטה את הראש שלה למטה, מה שנותן להם את המבט הקריפי והידוע, מבט המוות. רוצים לראות עוד סרטונים על חיות מטורפות? מוזמנים לפנק, בלייק. ביי ביי.